שלום לך. שלום. טרור צריך למגר, אתה מסכים? זו אמירה שאנחנו התרגלנו אליה במשך עשרות שנים, שמטרתה להשאיר את המצב כפי שהוא. אתה רוצה להגדיר מחדש טרור? לא, אני לא רוצה לדון בזה אפילו, כי אנחנו בחיים לא נגיע להסכם. מה שנראה מפה לא נראה משם. מה שהישראלים ראו בו כגיבורים, כתנועות לשחרור, כמו אצ"ל, הגנה, מאיר הר ציון למשל, נראה מהצד השני לא כטרור. כל הישראלים ראו בו גיבור, אבל בסדר, נניח. ראש הממשלה העלה אותו על נס רק לפני... לא, אני אומר, לא בכדי הזכרתי את זה, כי מי שמטיף לצד האחר להגיד XY טרוריסטים, אז כדאי שיביט בראי ויראה שמה שרואים משם לא רואים מכאן. אז אני אשאל את עדי מינץ, שלום לך. שלום וברכה. מה אתה רואה בראי? ראשית, אני חושב שאנחנו צריכים להביע תנחומים כנים למשפחה של מוחמד אבו ח'דיר. אני חושב שהמעשה הוא מעשה מזעזע. אני לא העליתי על דעתי שיהודי מסוגל למעשה כזה. למה? עשו כבר לינץ' בערבים במרכז ירושלים. יש הבדל בין ואתה יודע, זה רק היה עניין, זה רק העניין של מזל. את טועה. שהאנשים שהיו קורבנות ללינץ' לא מצאו את מותם גם באותה הזדמנות. זה ממש סיפור שונה לגמרי. יש אנשים שיש להם דם חם ומתנהלים בצורה לא ראויה ובזויה. זה דבר מסוג אחד. אבל תכנון, ללכת בדם קר ולתכנן לחטוף ילד, ועוד תכננו לחטוף ילד בן 9 יום קודם, וללכת ולשרוף אותו חי, אני מזועזע, לומר את האמת, עד עמקי נשמתי, ולא יכול לקבל מעשה כזה, לא מסוגל לשמוע מעשים כאלה, ואני חושב שכל החלקים של החברה הישראלית, מהחל ועד כלה, מהצד הזה ומהצד הזה, צריכים לבוא ולהוקיע מעשה כזה, אסור שיקרה ואסור שיהיה, ולהעניש אותם במלוא חומרת הדין. אז אולי החברה הישראלית לא התבוננה מספיק בראי במשך השנים, ואם היא הייתה מתבוננת לעומק, היא הייתה רואה את הניצנים של הדבר הנורא הזה. לא, את עושה לעצמך לצערי קצת חיים קלים. משום שהמשוואה הזאת שמנסים היום לעשות בין הרצחנות של החמאס ושל הפתח בשנים מסוימות, לבין מעשים קשים ונועלים ומזעזעים, כמו של ברוך גולדשטיין, כמו של אני לא זוכר כרגע את כל השמות, עדן זאדה. כל המעשים האלה שאני לצערי אפילו לא זוכר בדיוק את השמות האלה, הם מעשים בודדים של אנשים בודדים, לא של ארגון, הם מעשים מזעזעים, ואנחנו צריכים להוקיע אותם לגמרי. אבל איפה נקודת המפתח? כאשר אבו מאזן, שהוא לכאורה הנשיא הפלסטיני, מקבל את הרוצחים ששוחררו, כמו אמן עמונה, החלאה הזאת, מקבל אותה ומתחבק איתה, זה דבר, הרי מה זה משדר לחברה הפלסטינית? זה משדר לחברה הפלסטינית שלקחת ילד כמו רחום, ולקחת אותו ולרצוח אותו ברמאללה, זה מעשה שראוי לתשבחות, שאפשר לקרוא כיכר על שמו. זה משוואה שהיא לא קיימת. חבר הכנסת אחמד טיבי. אמרתי ופתחתי על האדרת שמם של מי שבעיני הפלסטינים נראים כטרוריסטים שרצחו פלסטינים. אבל הוא מסביר לך את אמנמונה, בוא נדבר על אמנמונה. לא רוצה, אני אדבר על מה שאני רוצה. אבל אני שואלת אותך, ואנחנו במסגרת של רעיון. שאתה תגנה את אמן עמונה בדיוק כמו שאני מגנה כרגע את החלאות שעשו את מה שעשו לפני מספר ימים. חבר הכנסת טיבי יגיד מה שהוא רוצה, אבל אני בכל זאת רוצה לשאול אותך. שישראלים, גם מתנחלים, גם ראש ממשלה, מבקשים ממני לגנות, אני נרתע. אני לא מגנה. פתאום יש לי איזה מין תגובה פופולובית כזאת. יש דברים שאני עושה לבד. אז אל תגנה. יש דברים שאני עושה לבד. והקו שלי, אבל אני רוצה בכל זאת להזכיר את אמנמונה. אתה זוכר את העמדה שלי על הרצח באיתמר. אמנמונה. זה לא נושא הדיון, בגלל זה הבאתם אותי על אמנמונה. עכשיו אני רוצה לדבר על ילד שנשרף אתמול. תפסיקו להסיט את הדיון. ילד נשרף אתמול חי על ידי יהודים. את חוזרת לי לאמנמונה? מה הקשר? אנחנו מדברים... מה הקשר? אנחנו מנסים להגיע לשורש הרע. אין כמו הישראלים במניפולציות להסיט את הזרקורים מהדבר הנורא. אתמול המשטרה ניסתה לעשות את זה.
מסיבת עיתונאים, בשעה 4 או 5, חשבנו שרוצים לחשוף את הרוצחים של מוחמד אבו ח'דיר. פתאום מדברים על הערכות לגבי רצח על רקע לאומני של שלי דדון. הרצח של שלי דדון הוא נורא, הוא מכוער, הוא מוקע בכל לשון של הוקעה. אבל התזמון היה מסריח. היה בו זילות של הפשע הנורא של שריפת מוחמד אבו ח'דיר חי, ומי שביצעו את זה הם לא יהודים קיצוניים כדי להגיד שהם עשבים שוטים, הם תוצר של תעשיית השנאה נגד ערבים באשר הם ערבים. לא נכון. של חכמים, של רבנים, נכון. של רבנים פסקי הלכה. ממש לא נכון. אתה מכיר אותם? לא מכיר אותם. הם לא עשבים שוטים שגדלו בערוגות למשל של התנחלויות. אתה יודע מי גדל בערוגות של ההתנחלויות? משפחת שער, משפחת פרנקל. הם גדלו בערוגות של ההתנחלויות. וכל אנשי תג מחיר למיניהם. החלאות האלה, אנשי תג מחיר מוקעים על ידינו, והם לא רוצחים אדם. הם מוקעים על ידינו הלוך וחזור לאורך כל הזמן. אנחנו כל הזמן מוקיעים אותם, זה נכון שאני משליטה עליהם. אתה מדבר כאילו אתם חיים במדינה נפרדת, כאילו ההתנחלויות והמתנחלים הם במדינה אחת, וזה לא שייך אליכם. ממש לא, משפחת פרנקל לא מתנחלים. אני יודעת. והרוצחים האלה של מוחמד אבו ח'דיר הם תוצר של החברה הישראלית האחרת. נכון, נכון. אתה עושה את קו הגבול הזה? כן, אני עושה... באמת? המתנחלים הם מלאכים והישראלים בקו הירוק הם רוצחים. אתה עוד שנייה תגן על הישראלים שחיים בתוך אני נאלץ... המתנחלים לא מובילים אתוס רצחני. המתנחלים מובילים אתוס... המחתרת היהודית, מה זה? של אתוס חיובי, אתוס של מה זה המחתרת היהודית? אתוס של התיישבות. השוואה למחתרת הערבית... המחתרת היהודית, זה ארגון טרור. השוואה לחלוטין לא רלוונטית. למה? כי הם יהודים? היה שם רצח? אני שואל, היה שם רצח? פיצצו אנשים! היה שם כוונת רצח? בוודאי! לא. בוודאי, לא הייתה שם כוונת רצח. רק לקטוע את הרגליים! רק לקטוע את הרגליים! אני לא בעד. אני לא אומר שאני בעד. עוד מעט. אבל ההשוואה היא לא השוואה. אתה צודק, כי היחס של החברה הישראלית לבוגרי המחתרת היהודית הוא יחס של האדרה, חלקם אפילו עובדים בערוץ הזה. זה נורא! זה נורא! היחס שלכם הם רוצחים יהודים. כי אנחנו לא מדברים על רוצחים יהודים. אלא מה? קוטעי רגליים יהודים. החברה המתנחלית. קוטעי רגליים יהודים. החברה המתנחלית התבגרה. תג מחיר מה זה? החברה המתנחלית התבגרה. החברה המתנחלית מוקיעה היום מעשים מהסוג הזה. מתנחלים שיורים בפלסטינים במטעי זיתים, מה זה? הייתה תחושה לפני 30 שנה, הייתה תחושה שממשלת ישראל לא נלחמת ולא נאבקת בטרור. אני לא רוצה אפילו להבין ולהצדיק את המעשים האלה, כי בעיניי, כאשר יושב מישהו באולפן, וכמו חנין זועבי למשל, היא יושבת והיא מבינה את הרוצחים של הילדים האלה ואת החטיפה. ברגע שאתה מבין, המשמעות היא שמלמטה, מאחורי אתה מסכים. ואני לא מסכים, ואני לא מוכן להבין מעשה רצח, ואני לא מוכן להבין את מעשה הרצח של הילד הזה מוחמד. בעיניי זה זוועה, בעיניי אנחנו צריכים להילחם מלחמת חורמה נגד המעשים האלה עד הסוף. אבל האלימות נגד חיילי צה"ל אפילו ביצהר, ועקירת עצי זית, ושריפת מסגדים, זה נכון שיש בשוליים, זה רק בשוליים? ממש בשוליים. זה ממש בשוליים. את אפילו יודעת באיזה מקום מדובר. את יודעת אפילו שגם ביישוב שבו מדובר, גם הוא, הרוב המכריע של המשפחות מסתייגות מהמעשה הזה. יש אפילו דיבור של חלק מהמשפחות לעזוב את המקום, כי הם לא מצליחים להשתלט על הדברים. מדובר בשוליים שבשוליים. אנחנו מוקיעים את זה לאורך כל הזמן. אנחנו לא מסכימים עם המעשים האלה. מהחל ועד כלה. אבל אתה אומר, אבל יש קו מאוד ברור בין ההתנחלויות לבין מדינת ישראל. אני חושב שמעשה מהסוג הזה שנעשה, אני לא העליתי על דעתי בכלל שיהודי מסוגל לעשות אותו. לומר את האמת, לא הייתי מאמין שיהודי מסוגל לעשות מעשה כזה. גם מחתרת בת עין, דבר שפל בעיניי. אמרתי את זה לפני 10 שנים, ואני אומר את זה היום. אני רוצה להזכיר משהו נוסף. מיד עם ביצוע הפשע הזה, היה ספין תקשורתי שכנראה גורמים במשטרה או עמדו מאחוריו או עודדו אותו, שכאילו מדובר ברצח על רקע אחר. לא חייבים לחזור על כל השמות, ממש כן, לא. רק עכשיו האבא אמר לי, זה התעללות בגופה, והוא צודק. מישהו הפיץ את השמועות האלה. יש גורמים כנראה במשטרה. אני קראתי בתקשורת שזה גורמים במשטרה, אחר כך גורמים בימין, אחר כך גורמים
ערוץ 7 וכדומה, כולם הפיצו את הדברים האלה. עד כדי כך, אני קראתי שלשום פוסט של מנהל אגף במפעל הפיס, שכתב את הדברים בצורה הבוטה ביותר על נטיות וכדומה, והוא ממשיך לכהן בתפקידו. אף אחד לא הזמין אותו לוועדת חקירה או לוועדת משמעת, כמו מורד הסטודנט מהטכניון. טוב, לא נסכם את הדיון. אגב, משפט אחרון. אני רוצה לפנות אליך רגע. המשפט שלי אתה תפנה אליי. המשפט. אני לא קורא לראש הממשלה להדק את המצור על בית שמש, או לפגוע בתשתית הטרור בהתנחלות אדם, או להפציץ את אצטדיון טדי בשל הפשע הנורא הזה. עמדות מתונות לחלוטין. אני רוצה לפנות אליך, אחמד. אתה הרי יודע מה שמתרחש ביומיים האחרונים במגזר הערבי. לכולנו ברור, אני בטוח שגם לך, ברור שהמעשים האלה הם גם לא לטובת המגזר הערבי. ברור לכולנו שככל שנתחמם או נחמם את האווירה כאן באולפן ובאולפנים אחרים, זה יחמם גם את האווירה בצמתים אחרים. זו הסיבה שאמרתי שאני לא רוצה להתעמת איתך. ולכן אני קורא לך. אני אמרתי את האמירות הכי קשות והכי חריפות נגד המעשים האלה. בוא נצא באמירה משותפת. כלפי כל, אני ודאי שאני מתנחל. אני לא אצא עם הודעות משותפות המתנחלים. אני מתנחל גאה. אתה רוצה שאני אצא עם הודעה משותפת של המתנחלים? כי אנחנו לא כובשים בארצנו. אתם לא מכירים את העמדות שלי? חבר הכנסת אחמד טיבי, אתם לא מכירים את העמדות שלי? אתה כמנהיג ציבור שבימים האחרונים, צריך היום להרגיע את הציבור שלך. איך לומר, התפרע ברחובות, סגר צמתים, כבישים, הוציא יהודים מתוך הרכב שלהם, ודברים איומים ונוראים. אגב, זה נורא, ויש יהודים שיוצאו ערבים מתוך הרכב. זה נכון, אבל אני אומרת לך, כמנהיג של ציבור, אבל אני אומרת לך, כמנהיג של ציבור, אולי מצופה שצריך במקום להטיח האשמות טיפה להרגיע כל אחד. אין קשר בין הטחת האשמות לבין הזכות האלמנטרית של ציבור לכעוס. אני למשל מבין את הכעס שלך ושלך על הרצח הנורא של 3 הנערים. זה רצח נורא. מבחינתך אתה נסער. אני נסער גם על הרצח של מוחמד. עכשיו, והאימהות שלהם, אני מבין את הכאב. אני נסער גם על הרצח של מוחמד, ממש נסער. בסדר. אז הוצאנו אז הודעת הוקעה ברורה וחד משמעית, ואני לא צריך בכל אולפן שמישהו יתבע ממני להוקיע או לגנות. אבל אמרתי, זכות המחאה היא זכות לגיטימית, היא אולי חובה, אבל הפרת חוק? אני אומר, אבל, וזו העמדה של ועדת המעקב, לא אלימות ולא פגיעה ברכוש ציבורי, אלא השמעת קול וניסיון לשכנע את הצד האחר בצדקת דרכנו, עם הכאב העז שיש לנו, גם על הפשע הזה, גם על תג מחיר וגם על 8 פלסטינים שנהרגו בחודש האחרון.